שוב שלום לכם, אחים ואחיות יקרים. אנחנו ממשיכים עכשיו את הלימוד שלנו על עמוד האש. אותו עמוד האש שהוביל את בני ישראל במדבר, כפי שכתוב בשמות פרק י' ג', פסוקים 21-22. שם אנחנו קוראים את המילים הבאות על עמוד הענן ועמוד האש שהוביל את בני ישראל במדבר. שמות פרק י' ג', פסוק 21-22, כתוב לנו: ואדוני הולך לפניהם יומם בעמוד ענן לנחותם הדרך, ולילה בעמוד אש להאיר להם ללכת יומם ולילה. לא ימיש עמוד הענן יומם ועמוד האש לילה לפני העם. ואנחנו מתמקדים בעמוד האש, ואמרנו שעמוד האש מסמל לנו את רוח הקודש שירד בלשונות של אש על המאה ה-20. וכפי שהם הלכו אחרי העמוד האש במקרה הזה, ככה גם אנחנו הולכים אחרי רוח הקודש. ישועה, רוח הקודש מלמד אותנו באל הרומים פרק 8 פסוק 14. רומים פרק 8 פסוק 14 כתוב: כי כל אשר רוח אלוהים ינהגם, בני אלוהים המה. אתם רואים, אנחנו צריכים להיות מונהגים, מובלים, מודרכים על ידי רוח אלוהים. זה מאפיין את ילדי אלוהים. זה לא רק השליחים, או רק נביאים, או רק בעלי גבורה. זה כל אחד מאיתנו. ואין לאלוהים אפליה, הוא אוהב את כולם באותה מידה. כי כל אשר רוח אלוהים ינהגם, בני אלוהים המה. וגם ישוע אומר בבשורת יוחנן, פרק 10, מפסוק 27, צוני תשמענה את קולי, ואני ידעתין, ואחריי תלכנה. ואני אתן להן חיי עולמים, ולא תובדנה לנצח, ואיש לא יחטוף את הן מידי. האב אשר נתנן לי גדול הוא על כל, ואיש לא יחטוף את הן מיד האב. קראתי עד פסוק 29. אז אתם רואים כמה זה חשוב, רוח הקודש, לשמוע אותו, לבקש אוזניים רוחניות, קודם כל, כן? כי כשישוע כותב בחזון יוחנן פרקים ב' וג' לשבע הקהילות, באסיה, לכל אחד מהם הוא אומר, מי שיש לו אוזניים שישמע את אשר הרוח מדבר לקהילות. זאת אומרת, אני לומד מזה שלא לכולם היו אוזניים רוחניות. תבקש אבל. כמו שאתה יכול לבקש את רוח הקודש, אתה יכול לבקש גם אוזניים רוחניות ולב רגיש. אלוהים, לב טהור ברא לי, לב רגיש תברא לי, להדרכת רוח קודשך. ואז אנחנו שומעים את הקול הזה, אלוהים מדבר אלינו, דרך דברו שאנחנו קוראים, ורוח הקודש שמדבר אלינו, לכן כל כך חשוב שנקרא, שיהיה לנו זמן לקרוא את דבר אדוני, והוא מוביל אותנו לחיי עולם, וזה הרי מה שאנחנו רוצים בתוך כל המצב המטורף הזה של הקורונה, ושל מה שעוד הולך לבוא על העולם הזה. תראו, אנחנו לא סוחבים את העולם על הגב שלנו, אנחנו כל, בסך הכל צריכים להסתכל על ישוע, וללכת אחריו, לשמוע את הכל, של עמוד האש, של רוח הקודש, לשמוע אותו וללכת אחריו, ללכת לפי מה שהוא מדריך אותנו. צוני תשמענה את קולי, ואני ידעתין, ואחריי תלכנה. אתם רואים, זה מדבר על המסע, ואני אתן להן חיי עולמים, זה מדבר על היעד הסופי, להגיע לחיי עולם. וכשאנחנו ככה מסתכלים עם ככה על רוח הקודש, מה הדבר החשוב ביותר שרוח הקודש פועל בנו? אתם יודעים, כתוב לנו בגלטים על פרי הרוח. כן? כשרוח הקודש נמצא בנו ופועל בנו, יש בגלטים פרק 5 רשימה של הפרי. כפי שעץ חי, עץ תפוחים חי יגדל את פרי התפוחים, ככה גם אנחנו, אנחנו כמו עץ, ואם רוח הקודש הוא זה שנמצא בנו, אז פרי הרוח, הדבר הראשון שמצוין, זה אהבה. ופרי הרוח, אנחנו קוראים
אל הגלטים פרק ה', פסוק 22, ופרי הרוח אהבה, שמחה ושלום, אורך רוח ונדיבות וחסד ואמונה, וענווה ופרישות, אין תורה לנגד עושה אלה. אז יש לנו פה רשימה של דברים, אבל זה מתחיל עם האהבה. ובראשונה לקורינטים, פרק י' ג', הפרק שמדבר על האהבה, הוא מסיים את הפרק הזה, פסוק 14, והוא אומר, ואתה שלוש אלה תעמודנה, האמונה, והתקווה, והאהבה, והגדולה בהן היא האהבה. אז הדבר הראשון שרוח הקודש בא ומדבר אלינו, שמדגיש הכי הרבה, זה אהבה. עכשיו, למה זה באמת ככה? מכיוון שכתוב לנו שאלוהים הוא אהבה. אוקיי? מסתכלים בראשונה ליוחנן, האיגרת הראשונה ליוחנן, פרק ד', פסוקים 7 ו-8 לדוגמה. כתוב לנו, אהוביי, נאהב נא איש את רעהו, כי אהבה מאלוהים היא, וכל אשר יאהב נולד מאלוהים, ויודע את האלוהים. ואשר איננו אוהב, לא ידע את האלוהים, כי האלוהים הוא אהבה. תראו, זה לא מסר תיאולוגי עכשיו סתם ככה. לא. זה מסר שהוא מאוד פרקטי, מאוד חשוב. כשאני אומר תיאולוגי, אני מתכוון, זה לא משהו פילוסופי, תיאורטי, אלא אנחנו רוצים להגיע לשמיים. אנחנו רוצים לעבור את הדרך הזו בעולם בניצחון. אנחנו לומדים שרוח הקודש הוא העמוד האש שלנו. כן? דבר אדוני, עמוד הענן שלנו, שאנחנו זקוקים להדרכה, וכתוב שדבר אדוני הוא חי, הוא חד, הוא פועל יותר חד מחרב פיפיות, כן? נכנס פנימה, להבדיל בין המחשבות, בין הנפש לרוח, לבשר שלנו. אז הוא חי, זה לא סתם, זה לא ידע, אני לא סתם אוסף ידע, אלא זה דבר שחי, שמדבר אליי, כשיש לי אוזניים, שמעודד אותי, שמנחם אותי, רוח הקודש, דרך דבר אדוני, יכול לנחם אותי ולעודד אותי, דרך ההבטחות שיש. זה נותן לי תקווה, זה מחזק בזמן של משבר, אני יודע למה אני מוכן לעבור את האש. ואם אני סובל על האמונה, אני יודע למה אני סובל, ואני יודע מה מצפה לי בנצח, ואני מוכן ללכת, כי זאת האמת. אלוהים הוא הדרך האמת והחיים. אז אלוהים הוא אהבה. ואם אכן רוח הקודש חי בי, אהבה תגדל, ופרי אהבה יגדל בחיים שלי. לכן אני רוצה לבחון את עצמי. האם יש בי את פרי אהבה? זה לא סתם בשביל להרגיש טוב, זה קריטי. אני רוצה לדעת שרוח אלוהים פועל בחיים שלי. האם יש בי את האהבה? ושימו לב שזה לא מדובר עכשיו על מתנות הרוח. אתם יודעים, יש אנשים שיש להם מתנות. אני נזכר במתי פרק ז', פסוקים 21 עד 23, ששם היו אנשים שניבאו וגרשו שדים ועשו גבורות רבות, וישו אומר להם, סורו ממני פועלי אבן. זאת אומרת, מתנות זה משהו שאלוהים נותן לנו. אבל, ואנחנו אחראים להשתמש בהם, לטוב. אבל פרי הרוח זה מה שמראה מי אנחנו, ומה אנחנו, ומה, לאן הגענו בפנים, בהליכה שלנו עם האדון. כשאני מדבר על הליכה עם האדון, תזכרו שאנחנו נקראים להתחלף לדמות של האדון. אנחנו עוברים מכבוד לכבוד ומתחלפים. בשנייה לקורינטים, בפרק ג', אנחנו רואים את הפעולה של רוח הקודש שמשנה אותנו לאדון. וככה כתוב, אני מקריא פסוקים 17 ו-18 של שנייה לקורינטים. והאדון הוא הרוח, ובאשר רוח האדון שם החירות. שימו לב שמדובר פה על רוח. ואנחנו כולנו בפנים מגולים, רואים את כבוד האדון במראה, ונחלף אל עצם דמות האי מכבוד אל כבוד, כי יחלף מאת אדון הרוח. אנחנו עוברים מכבוד לכבוד, לאורך דרך החיים שלנו. ככל שהזמן עובר, אנחנו אמורים להשתנות, ולהידמות לישוע יותר ויותר בהליכה. אז איך אני יודע להידמות לישוע? אני קורא איך הוא התנהג, איך הוא הגיב,
איך הוא יתייחס לשליחים, איך הוא יתייחס לאנשים שמסביבו, מתי הוא סלח, מתי הוא הראה חסד וסבלנות לחוטאים, וכמה הרבה סבלנות הוא הראה, אישה נואפת שמביאים אליו בבית המקדש ורוצים לרגום אותה באבנים, וישוע משחרר אותה מכל הסיטואציה הזאת ונותן לה הזדמנות חדשה, ומצד שני באותו בית מקדש הוא הפך שולחנות וכעס ועשה שוט וגירש את המוכרים שם. אז כדי להבין את כל זה, זה לא עניין של ללכת לבית ספר תנכי. לא, זה לא מספיק. אלא צריך את הפעולה של רוח הקודש, המורה האישי שלנו. הוא זה שמחליף אותנו לדמות של ישוע. אז אני רוצה במסרים הקצרים הבאים שלנו להסתכל על האהבה. כדי שאני אוכל לבחון את עצמי וכל אחד את עצמו, איפה אנחנו עומדים, באיזה צורה אנחנו רוצים להתקדם ולהשתפר. אז שאדון יברך אתכם, אחים ואחיות יקרים. שלום, שלום.